סיכום יום עדותו הראשון של החוקר עידן אדירם בחמש דקות גג מעכשיו. אז עידן אדירם השתתף בכמה חקירות. הוא עשה השלמות מה שהוא קורא בתיק המעונות, והוא השתתף בחקירת תיק 1000 הישן, לקח קצת זמן עד שהוא מסכים שיש כזה דבר, ובחקירת תיק 1000 ובחקירת תיק 2000, נזכיר את כל החקירות האלה ביצעה בתוך להב, יחידה ששמה יחה, שזה בניגוד ל-3,000-4,000 שביצעה יחידה שקוראים לה יאלק יאלק. בסדר, אז הוא מעיד על מגוון של דברים, שאם אני צריך לתת להם את הכותרת הראשית, יש פה שתיים, אז החלק הראשון של העדות שלו הוא נוגע, רק רגע, החלק הראשון של העדות שלו, בעצם אם צריך לתת לו את הכותרת, אז זה הנושא של חקירת תיקי האלפים ללא אישורי יועמ"ש. אנחנו רואים, זה מתחיל מההתחלה, מהסיפור של מה זה תיק 1000 הישן ותיק 1000 החדש ותיק 2000, אנחנו רואים שהכל פה משתלב, הכל פה מחובר, וארי ארו בכלל מתחיל בתיק 1000, כשהוא עוד לא תיק 1000, ואחר כך זה עובר לתיק 2000, ותיק 1000, מה שקוראים הישן, זה בעצם חקירות, שהמכנה המשותף לכל הדברים האלה, הוא שהם בוצעו ללא אישור יועמ"ש, תחת אפו של היועמ"ש ויינשטיין, וכשזה מגיעים למנדלבליט, אז מנדלבליט זה כבר סיפור אחר, הם מכתיבים לו דברים, הם מתאים אותו, וגם תחת האף של מנדלבליט, והם בעצם מעמידים אותו בפני עובדות, וכשזה לא עובד, הם מפעילים עוד זרועות, כמו אלדד יניב, מני נפתלי, כל הקריים מיניסטר, כל הדברים האלה, זה לא מה שהוא אומר בעדות שלו, זה מה שאני אומר, אני פשוט מחבר לכם את התמונה, ובדרכים אחרות, תופסים בגרון, כל מיני דברים, והנה אנחנו יושבים פה ומדברים על תיקי אלף. אז הדברים הראשונים שמדברים עליו זה ארי ארו. את ארי ארו הוא פוגש בפעם הראשונה, כשארי ארו נוחת, נזכיר, משהו כמו חצי שנה, חמישה חודשים אחרי שהוא מקבל חזרת הטלפון הראשון שלו, הטלפון הראשון שהם תופסים, ובתוכו יש את שתי הקלטות של נתניהו ומוזס, שהם גם הוציאו אותם עם הפגסוס כמעט שנה לפני כן, והם מחזירים לו את הטלפון באופן תמוע, כשהוא דולק, ועל האפליקציה עם שתי הקלטות, אומר לו העורך דין שלו, שאין לומר את שמו, רועי בלכר, ממשרדו של אז אלי זוהר, אלי זוהר, עוד פעם, ואומר לו, תשמע, זה דבר לא טוב, אתה צריך להביא להם, הם כנראה רוצים להגיד לך שהם רוצים את ההקלטות, ואם לא תביא להם את זה, אז אתה תחשב כמי שאלים ראיות, ואז ארי ארו מסכים, עוד בלי סיפור של עד מדינה, הוא אומר לו, בסדר, הוא נותן לו את ההקלטות, ואז רועי בלכר, שאין לו אומר את שמו, לא הולך ליחידה החוקרת, אלא לשי ניצן, שיש פה, אני לא סתם אומר שאין לו אומר את שמו, כי באמת אין לו אומר את שמו, בגלל שיש לזה כל מיני צווי איסור פרסום על חלקים שם, איך זה מגיע לשי ניצן וכל הסיפור הזה, לא משנה, יש לזה צו איסור פרסום, אז אנחנו נאמר שהוא שי ניצן, עכשיו מנדלבליט כבר נכנס, בראשון לפברואר 2016, שי ניצן הולך אליו, אומר לו, יש ידיעה מודיעינית, כאילו, שיש את ההקלטות שיש לי ביד עכשיו, בטלפון של ארי ארו, ואז מפה מתחילה החקירה שלימים תהפוך לתיק 2000. אבל זה עדיין לא בשלב הזה, זאת אומרת, מה שמנדלבליט אז נותן זה צו לתפוס את הטלפון של ארי ארו ולהוציא ממנו את שתי הקלטות. אנחנו פוגשים, הוא פוגש את הסיפור הזה ביולי, כשארי ארו יודע שזה עוד נמשך כל הסיפור הזה עם ה-H3 והכל, פוגשים אותו בפתח המטוס, החוקר עידן אדירם ועוד שני בלשים באים אליו ואומרים לו, מר ארו, אם אתה מוכן, רק אם אתה רוצה, מרצונך הטוב החופשי, לבוא איתם 5 בבוקר ללאב. והוא בא מרצונו הטוב החופשי. הוא לא סתם בא מרצונו הטוב החופשי, הוא גם נמצא שם מרצונו הטוב החופשי 16 שעות בלי שזה ייחשב עיכוב אפילו, וגם לוקחים את הטלפון שלו, מעתיקים את התוכן שלו, הכל ברצון הטוב והחופשי, בלי שום דבר, והם גם עורכים חיפוש בתוך החומרים האלה, והכל, הוא אומר להם, אני קרוע, אני מת, חזרתי כאילו מטיסה של 15 שעות, אני מת לישון, בגלל זה אני נשאר פה ברצוני הטוב והחופשי, אם לא ככה הייתי הולך הביתה עכשיו, ואז הם מתחילים שם לשבת עליו, את כל הסיפורים של ארי ארו,
אנחנו פוגשים ואנחנו רואים שהוא בעצם, החקירה אז עדיין מתמקדת, היא עדיין תיק אלף בעצם, זה עדיין לא מתפצל פה בשלב הזה לכל מיני דברים. בסדר? עכשיו, ותזכרו כל הזמן הסיפור פה, ומה אישרו לחקור ומה לא אישרו לחקור. הדבר השני שאנחנו מגיעים אליו אחרי כמה זמן, זה, כן, אריהו לא עיכב אותו, זה מרצון היה, ככה וככה, טלפון שני, מעתיקים, ללא צו, אוקיי, יש פה, אני אדלג, יש פה עוד פעולות שברור שקרו ללא אישור יואמש, הם מוציאים חומרים מהטלפון של אריהו ללא צו, כל הדברים האלה קורים כאילו בערפל, ואף אחד לא יודע מי אישר את זה, וזה הכל קורה בניגוד לחוק וכל מיני דברים. הדבר החשוב עוד שרואים בשלב הזה, זה שנאמר, בספטמבר 2016, מנדלבליט מאשר להם לחקור עניין של הדירה של ג'יימס פאקר במלון רויאל ביץ', שבה מתגורר, יאיר נתניהו לא מתגורר, הוא מתארח, לפעמים הוא משתמש בדירה הזו שפאקר שם או לא שם, לא משנה, זו דירה שפאקר סוחר אותה, ויאיר נתניהו, ואז הוא מורה לחקור את זה, במסגרת כאילו האם מדובר בתורות הנאה שנתניהו קיבל בזה שהבן שלו הבגיר ישן לפעמים בדירה של ג'יימס פאקר. לא נכנס לכל הסיפור התמוע הזה, ומהחקירה הזו של יוסי כהן, וואו, אמרתי יוסי כהן, בוא נמחק את זה, הם מגיעים משם, בשלב הזה הם עורכים כבר חקירות, רואים שהוא מוציא חומרים מהאינטרנט, על מי הוא מברר? לא על מילצ'ן, אלא על פאקר בכלל. הוא כמובן אומר בהתחלה שהוא עשה על מילצ'ן ועל פאקר במקביל, אבל אנחנו רואים שאמרו לו, מרוב שזה היה במקביל, אמרו לו, תשמע, עשית עבודה מצוינת על פאקר, בוא תעשה עכשיו אותו דבר על מילצ'ן, ואז הוא עשה את זה במקביל אחורה. אז זה מה שהיה ככה, אנחנו רואים שבשלב הזה הסיפור של מילצ'ן עדיין לא עולה, לא מתנות ולא בלגנים ולא נעליים, ובוודאי שלא מדובר במשהו שאושר להם לחקור בשלב הזה, שהם חוקרים את המתנות, כאילו הם סיפרו בספטמבר האחרון, שזה הכל, כל הדברים שקורים פה עד עכשיו, הם מהאישור שנתן ויינשטיין שמכחיש, שאומר שזה לא נכון, ואני גם יכול להראות לכם שזה לא נכון, אנחנו רואים במצגת ש... תוצג עוד השבוע, מילה. ופה אנחנו רואים איך זה מגיע. מכאן הם מגיעים, הם בשלב הזה בודקים רק על פאקר. לא רואים שם שום דבר, וזה כאילו לא מוצאים פה שום דבר, הם כן בודקים בתמורה למה. זאת אומרת, מי שמאכיל אותם במידע, אני אומר את זה ככה, כאילו זה בן כספית, הוא דוחף שם את הדברים, אחרי זה הוא הולך לדווח עליהם כעיתונאי, והוא ממציא את כל השטויות האלה, והוא גם מספר להם, שבתמורה לזה שאיר נתניהו משתמש בדירה של פאקר, בימים שבהם יוסי כהן לא משתמש בה, סתם, אז בתמורה, מה התמורה בעצם ש... זה צריך שזה יהיה עבירה, לא משהו שהוא נותן לחבר לישון שם, כאילו להשתמש בדירה, אז אמרתי לישון, כאילו אני מנסה ליישר פה כל מיני דברים, אז זאת אומרת, צריך שיהיה תמורה, משהו, ואז הם שולחים, אותו, לבדוק אם משהו במנהל האוכלוסין וזה, האם מסדרים לג'יימס פאקר דרכון ישראלי, למרות שהוא לא אזרח ישראלי, למרות שהוא לא יהודי, למרות שכאילו אין פה שום עניין, כאילו בקומבינה מסדרים, מי הוגה הרעיון ההזוי הזה? בן כספית. בסדר? לא יוצא מזה שום דבר, לא יוצא מזה כלום, גם בעצם אנחנו עד היום לא מבינים מה פאקר בכלל עושה בכתב האישום, אין לו עסקים בארץ, אין לו עניינים, לא שום דבר. ואז בתוך הסיפור הזה הם מגיעים להדס קליין, שהיא, הם מזמנים אותה בכלל לעדות על העניינים של פאקר, על הדירה של פאקר, ובינתיים הם מוציאים עכשיו על מילצ'ן חומרים, על זה של מילצ'ן, על החברה של מילצ'ן, וכשהיא מגיעה, אז נזכיר, יש לנו זמן לא מתועד, בשום צורה שהיא נמצאת בתוך להב, והיא מספרת על, על מין חקירה אגרסיבית מאוד שמתנהלת, לא בחדר חקירה, אלא בחדר של מומי משולם, משולם אומר שלא נכון, והוא אומר, וגם עידן אדירם אומר שלא נכון, מה שכנראה, אבל הדס כאן אומרת עליו, שהוא היה, ומומי משולם, ועוד איש מודיעין, שלא יודעים את שמו הצדיין, ו, ו,
וכאילו בסיפור הזה מתיחים בדברים קשים, על העלמות מס וכל מיני עניינים, והיא פרוטקטורית ולא פרוטקטורית, כל הדברים האלה, ומשם היא עוברת לגביית פתאום, פתאום הכל משתתק, והיא עוברת, גובים מן ההודעה, שאומרים לחוקרת, הזיזו את ליזו כהן, אומרת שאמרו לה לא להשתמש בצו חיפוש, לטלפון של הדס קיין, לגבות מנה, רק את מה של הדס, לא לשאול שאלות, כאילו לא להציק לה, לא כלום, הכל, לא לשאול על יוסי, אמרתי יוסי כהן, כאילו לא לשאול שום דבר, ובעקבות זה הזיזו את ליזו מהחקירה אחר כך, כי עולות לה כל השאלות האלה, של כל מה קורה כאן בכלל, ומאותו רגע, הדס קיין יוצאת לדרך כקבלנית, עדויות השקר והראיות הכוזבות של, של תזת קו ההספקה. וזה מתחלק בכל מיני צורות, כמובן שלא נוגעים בטלפון שלה, למרות שיש להם צו, לא למחשב שלה, לא שום דבר, מפסיקים להטיל ספק בכל מה שהיא אומרת מעכשיו, הם גובים עדות ממי שהיא אומרת לגבות עדות, והם לא גובים ממי שהיא אומרת להם לא לגבות, כי הוא לא בסוד העניינים ש... סוד העניינים הוא שאנחנו תופרים תיק לראש ממשלה, בסדר? אז לא צריך את אלה שהעדויות לא מתואמות עם הדס קיין, היא שולחת להם את שני קוסקס, שהיא עדה ניטרלית רק, כי עדה ניטרלית שמוכנה לעשות הכל רק כדי שנתניהו יהיה לו כתב אישום, כי היא רוצה להפיל את הממשל, כי היא וחבר שלה ואימא שלה וכל הקיבוץ שלה שונאים את נתניהו סינת רצח, כאילו, רצח זה מילה שלי, סליחה, זה מטאפורה היה, ולכן היא עדה ניטרלית, ואובייקטיבית, שאין צורך לקחת את הטלפון שלה לדוק אם מה שהיא אומרת זה נכון, ומה עוד איזה חומרים יש שם, לא את אבות הבית, כי הדס קיין לא מאשרת את זה, ופה אנחנו רואים, נפתחת הסאגה הבאה, סאגת החניונים של הדס קיין. אז ככה, אז נעשה, פה זה לוד, פה זה הרצליה, פה זה רעננה. אז מה שקורה פה, מאותו זמן, הוא פוגש אותה, 5 פעמים את הדס קיין בשושו, בחניון ברעננה, שהוא מואר, זה בשעות הלילה, אבל החניון מואר, שזה חשוב לומר את זה, וההיגיון הוא זה, א', שניים גרים בהרצליה, לכן הם נפגשים ברעננה, 2, הוא עושה את זה בדרך חזרה מעבודה, עבודה בלוד, פה הרצליה, ובדרך חזרה מלוד להרצליה, הוא פוגש אותה בחניונים ברעננה, לא תמיד באותו מקום, ושם היא מוסרת לו קלסרים עם מסמכים שהיא מוציאה אותם במרמה, בלי שמילצ'ן ידע, היא חושפת להם מסמכים, קבלות שלו וכרטיסי אשראי וכל מיני דברים, ועוד חומרים, בלי שהוא יודע, היא גם חושפת להם חומרים של פאקר, היא מוציאה את המסמכים האלה ממנהלי החשבונות במרמה, תוך מצגי שו, שזה כאילו הבוסים ביקשו את זה, והיא מוסרת את החומרים האלה, לחוקר עידן אבירם, שפשוט עוצר בדרך הביתה מלוד להרצליה, וזה ככה. עכשיו, לא רק זה שהיא מוסרת, היא גם כותבת את זה, היא גם כותבת לו שם שזה לבקשתה, היא כותבת כזה מין פתק כזה, למומים משולמים למיניהם, לקורשים ברנורים, היא כותבת להם שזה לבקשתה, כלומר, הם אומרים לה, תביא לנו את זה, ותביא לנו את זה, ותביא לנו את זה, והיא נותנת את זה, והוא אומר שהוא אוסף את זה, רושם מזכרים מה יש שם, הוא לא יודע מה כתוב שם, אחרי שהוא בודק מה יש שם וכותב מזכר, סוגר, הוא לא יודע מה יש שם, ואז הוא מביא את זה למחרת בבוקר, לפחות בשניים מחמשת המקרים, הוא מביא את זה למחרת בבוקר ללאב, בלוד, ומי מגיע באותו בוקר ללאב? הדס קיין, איזה קטע. אז רגע, אז מומי משולם שולח אותו על הדרך מזה וזה, כי לא נחזור על זה עוד הרבה פעמים, פעמיים שלוש מקסימום, בדרך זה, רעננה, הוא מבין, כדי שהוא יביא את זה למחרת, והדס קיין, למה לא הבאת את זה בעצמך? התשובה היא כמובן, שהם עובדים פה בשחור, לא רק שאין אישורי יועמ"ש, הם מרגלים פה, הם שולחים אותה לרגל, אחרי הבוסים שלה, אחרי המעסיק שלה, ולגנוב בעצם, להוציא במרמה מסמכים, שחושפים עליו דברים, ו... אנחנו יודעים מה בלאו עושים עם סודות של אנשים, גם אם הם לגיטימיים, ואז לפחות פעמיים היא מגיעה לשם, מה הם מרוויחים פה? שפה הם עובדים בשחור, הם לא צריכים לתעד את המסמכים האלה, לא צריכים להסביר איך הם הגיעו אליהם, הכל פה מתנהל מתחת לרדאר, בעבריינות מוחלטת,
שטזילנדיות כאילו גמורה, והם שואלים אותה, היא מרגלת, אני אומר, אחרי הבוסים, אחרי מיטשל, אחרי פאקר, ושואלים אותו, הוא אומר, אני לא יודע שמה, ואומרים לו, אולי, הוא אומר, אולי זה של הדס, אני לא יודע. זאת אומרת, כן, כשכתוב, ג'יימס פאקר, זה הדס, כאילו, מה, כאילו, מה אתה מבלבל את המוח? וואי, אמרתי, מוח. טוב, שלא אמרתי יוסי כהן. אז, וכאילו, שוב, הוא חוקר אותה עוד כמה פעמים, מה שחשוב בזה שהוא חוקר אותה, זה שהוא חוקר אותה, הם מביאים את הדס קליין לחקירה שמתנהלת נגד ראש ממשלה, ובאותו יום, בלהב, בכל להב, יש, מתנהלות המון המון חקירות חשובות, לא שטויות כמו חקירות נגד ראש ממשלה, וכאלה דברים, וזה וזה וזה, אז אין, לא, אין חדר חקירות פנוי, וגם אין מכשיר הקלטה, אז החקירה מתנהלת אצלו במשרד, לא מתועדת באודיו, רק הוא כותב את הדברים שהוא רוצה לכתוב, וכמובן שאנחנו יודעים מה קורה שם. מה שקורה, בוא נאמר את זה בפשטות, הם מפעילים את הדס קליין כסוכנת בעקבות אותה חקירה בלתי מתועדת שבה מתיחים בדברים ופרוטקטורית ועלמות מס ובלגנים ועלבלות און נשד יודע, בסדר? והיא אישה קשת יום שבבריכה שלה יש רק 8 אייפונים, אז, והם, מאותו רגע היא יוצאת משם, והיא מתחילה לעבוד אצלם כסוכנת, הם מפעילים אותה נגד הבוסים שלה גם, בעצם מרגלת אחריהם ושולחת עדים, את עדי השקר, את שני קוסקס ויונתן חסון, שולחת להם לשקר, וגם החקירות של יונתן חסון, הם, באותו יום בדיוק אין חדר חקירות ואין מכשיר אחד בכל להב, כי עסוקים במישהו שגנב כנראה תפוזים, איזה פרדס או משהו, אז לא בחקירות ראש ממשלה, כל זה הם מבצעים, כאילו תחת האישורים שמנדלבליט נתן ביוני 26, אומר מומי משולם, מעיד מומי משולם, שמנדלבליט ב-26 ליוני 2016, אישר להם לחקור אמנם אך ורק, את העניין הגדור והתחום והמצומצם של נגד נתניהו, של עבירות בעניין תואר עמידות, רק את זה אבל, ולכן מותר להם כל דבר מרגע זה לעשות, ואפילו האישור האמיתי שמנדלבליט נתן להם לחקור בעניין של, או לעשות בדיקה, בעניין של הדירה של פאקר, אז הם כבר מנהלים פה חקירה בנושא אחר לחלוטין של המתנות, של קו ההספקה, וכל הדברים האלה, והכל מתנהל פה ברמה עבריינית, אנחנו כבר בסוף 2016, ובשלב הזה עדיין אין שום אישור לחקור את בעניין של המתנות, של מילצ'ן וכל זה, הדבר היחיד שישר להם מנדלבליט בעניין של שקשור איכשהו לפאקר ומילצ'ן וזה, זה את הסיפור של הדירה של פאקר, בסדר? איך מיישרים את זה? בעזרת הגרסה השקרית הרביעית, על אישורי יועמש, שניתנה בספטמבר האחרון, ועד סוף השבוע יהיה מצגת בעניין הזה, שמי שאישר את כל הדברים האלה, היה ויינשטיין בינואר 2016, שהוא חידש את חקירת תיק, את הבדיקה, את של תיק 1000 הישן, מה שנקרא, שבעצם הוא סגר אותו ב-2014, זה השקר שמשקרים, אנחנו יודעים שזה לא נכון, ואני אראה לכם את זה במסמכים, במצגת, דיברתי כבר על מצגת כזאת, שאני חושב שעד סוף השבוע, אני מקווה יותר מאשר, אנחנו ב-5 דקות גג, היא תהיה עד סוף השבוע, ואנחנו עוצרים פה, בסופו של דבר, הדבר שסוגר את היום הזה, קודם כל עוד דומר, הוא מכין בזמן שחוקרים את ארו, אחרי שהוא הביא אותו מהמטוס, במצלון הטוב והחופשי, לחקר 15 שעות, בניגוד לחוק והכל 16 שעות להיות לא מורכב, כאילו בזה, בטובתו וברצונו החופשי, אז אומרים לו תשב, אומר לו מומי משולם, תשב, הוא לא משתתף בחקירה של הרייר, הוא יושב ומתעד מהצד מה אומרים, מה נשאל, מה הנושאים בעצם. את המזכר הזה שהוא מתעד, הוא מוסר אותו למומי משולם, לא חותם עליו, מוסר אותו למומי משולם, מיד, בערב כבר מתפרסמת תמונה של ארי ארווה בארץ, איתו, כאילו בזמן החקירה, שאיך עיתון הארץ ידע על זה בכלל, מוזר, ובדיוק הנושאים שהוא כותב במזכר,
מופיעים באיזה נושאים הוא נחקר, ואיך זה קשור לנתניהו וכל הסיפור הזה, חוץ שמישהו ידליף את זה, אני לא יודע, כאילו. ואז יומיים אחר כך, שלושה ימים אחר כך, הוא חותם על המזכר הזה. שלושה ימים אחרי שהוא ערך אותו. בסדר? אז זה עוד דבר שאנחנו רואים פה את ההפעלת הזרוע התקשורתית, שהמטרה שלה היא פעמיים. אחד, זה לחרפן את הציבור, כאילו, בשטיפות מוח, ושתיים, זה להפעיל לחצים על מנדלבליט, כדי שהוא ייתן להם את מה שהם רוצים, אז יש לנו את הלחץ באמצעות, ואנחנו נראה את זה, ראינו ונראה את זה עוד בתיק הצוללות, שלא קשור לנתניהו בשום צורה לא, אז זה היה תיק 2001, והם לוחצים עליו גם דרך התקשורת, דרך הדלפות לתקשורת, כשהוא לא עושה מה שהם אומרים, גם יש לנו את אלדד יניב וכנופיית מני נפתלי, וכל הברברים שם בכיכר גורן ובבית שלו, ובסופר שלו של מנדלבליט, מפעילים עליו לחץ כזה, הם מפעילים עליו לחץ תקשורתי, וזה בנוסף לגרון, ובשלב הזה, ככה הם שוברים בעצם את מנדלבליט, הם מאלצים אותו לתת להם את האישורים ואת השקרים רטרואקטיבית, שהוא הורה על פתיחה בחקירה, שאחר כך הם משקרים שהוא רק עודכן בזה שוויינשטיין פתח את זה, מבולבלים, אל תהיו, אנחנו נעשה בזה סדר במצגת עד סוף השבוע הזה. אז עד כאן, ולא נסיים לפני שנזכיר את האקט האחרון בעדות שלו היום, וזה הסיפור של עוזי ארד, שהיה ראש המל"ל, מאוד כועס, מאוד ממורמר על נתניהו, הוא מגיע, אומרים, איך הוא הגיע, כאילו, איך זה בכלל הגיע לזה, אז הוא לא יודע לומר את מה שאני יודע לומר, שזה מבית כספית, ששלח את זה, כי הוא דחף את זה לשם, כדי לדווח את זה אחר כך כעיתונאי, ואז הוא בא לשם, ומה שהם אומרים לו, זה אומר לו, הוא זה שחוקר אותו, גובה ממנו את העדות, והוא אומר לו, ספר על כל מה שאתה יודע על בנימין נתניהו ומשפחתו. זאת אומרת, הוא בתוך האישור הצר והמצומצם שנתן מנדלבליט לחקור, לבדוק, כל, רק בעניין הזה של עבירות של תואר המידות, בסדר? אז הוא אומר, ספר מה שאתה יודע. זאת אומרת, ברור לכם שהם לא חוקרים פה חשד, הם לא יודעים מה הם חוקרים, תן לנו משהו שאותו אנחנו נהפוך לתיק. ועוזי ארד משוכנע שיש לו פצצות וזה, הוא מספר להם עניינים, צוללות, מטוסים, בלגנים, חייזרים נוחתים על הגג, שר נתניהו היא בשת פרחים, יש מחזוק בקבוקים, בשושו, בעניינים וזה, כל זה אומר, אני לא יודע את זה מידיעה אישית, אבל זה דברים שצריכים לעניין את להב. ואנחנו נראה בפרק הבא, איך הם לא כזה מתעניינים, ואז הוא נורא כועס, והוא חוזר שוב, הוא אומר להם, אני יוציא את זה, אני אומר לכם עכשיו משהו שעוד לא נאמר פה, הוא אומר להם, אני יוציא את זה לתקשורת, אם אתם לא תחקרו את זה, מי זה התקשורת? דרוקר ושמוקר של בן כספית, שבעצם שלח אותו לשם. אז זהו, עד כאן סיכום יום עדותו הארוך, ומלא התוכן של העד, שהוא בעצם החוקר, עידן אדירם, עד כאן.